איזה בלגן, איזה בלגן. איזה בלגן הולך פה. איזה בלגן. איזה בלגן. מה יהיה הסוף? תעברי, מה, לא מוצאים אותם? זהו, לא מוצאים אותם. יאללה, יאללה, זהו, תוציא אותם, די, זהו. יאללה, חברים. תוציא אותם, תוציא אותם. חבר, זהו. איזה בלגן. איזה בלגן. איזה בלגן. זהו, התפזר. התפזרו. זהו, התפזרו כולם. לאט לאט. יש תחת המשאית, זהו, תחת המשאית. תחת המשאית. לאט לאט. לאט לאט. לאט לאט. מה, זהו, עושים אותם. בגלל זה אני אומר לאט לאט שמישהו לא יתפרץ לך. איזה בלגן. איזה בלגן. אני בוא נהג. נהגוס. יאללה. נהגו יותר מכות אתה. לידו. טוב מאוד. טוב מאוד. לא יהודי, לא יהודי. מי אמר? תלמדי תודה. זהו, נגמר. זהו, נגמר. זה יהודים, אנחנו גם ככה נהיינו כמו גויים כולם. אבל הם פה יושבים בכביש. בבית העלמין יש שם בית קברות של יהודים. אבל פה הם בכביש. אבל לא להרביץ ליהודים. איך יוציאו אותם? איך יוציאו אותם? מה עושים? למה באכזריות? איך יוציאו אותם? הם שוכבים תחת המשאית. להרים ידיים. אבל אין ברירה. מספיק אנחנו מקבלים מכות מכל העולם. כל האזרחים? אנחנו מספיק מקבלים מכות מכל העולם. לא להרים יד על יהודים. אני פה משבע בבוקר. אני מבינה אותך, אבל לא באכזריות. תראו את הבעיה. אבל אין ברירה. אני לא יכולה לראות את זה. למה תנח? יש עבודה, חברים. זה הגמר מה חסרים? מה חסרו? איזה בלגן. אל תלך לשם, לך לשם. לך לשם, כי אמרתי. קברי ישראל אינו מהפקר! איזה זכות אתה מרביץ? למה? למה אתה מרביץ? למה הוא מרביץ לו? אבל אין ברירה. אני לא יכולה לראות את זה, אתה מוסיף לסנר. אללה, נפל לי. אבל למה להרביץ? הנה, בגלל הכיפה אתה אומר? מי אמר בגלל הכיפה? הנה, אני גם... למה אתה מרביץ? יש פה אזרחים שהרביצים וזה לא חוקי גם כן. בואו, חמזה, בואו לאשכנז. זה שמרביצים להם. איזה בלגן, איזה בלגן.
הצ'קט גרוע, ביי! גוואלד! נו, מה נגמר? מה יש גם בסוף? זהו, נגמר? לא נגמר? לא ייגמר. זה לא ייגמר גם. יאללה, איזה סרט, היה פה מקודם? מי סובל? הכל נגמר? כן? מה אתה אומר? מי שגר פה סובל מזה. וואי. יאללה. איזה סרט.